וואו, תקשיב אחי. אוקיי, ואחרי שהשניצל אמר ביי לשניצליה, הוא קפץ מהצוק ומת. תגיד, מה יש לך? אתה מסטול? ראית רופא לאחרונה? לא ראיתי רופא, למה שאני אראה רופא? תלך למרפאת אדיר, את המרפאה הכי טובה בעולם. סבבה, אני אלך. הכסף שלי בבנק, -1, -2. שלום, איש שלום. אדום. שלום, איש זקן. שלום. מה אתה רוצה? אף אחד לא ביקר פה כבר 57 שנים. אני באתי לפה כי חבר שלי סיפר לי שזו המרפאה הכי טובה בעיר, ואני צריך עזרה. והיחידה, מה אתה צריך? יש לי מסטוליות יתר, אתה יכול לבדוק לי? אני שמעתי. תשב פה, צדיק. סליחה דוקטור, אתה בא לטפל בי? נכון, זה העבודה שלי. בוא אני אלמד אותך. תקשיב, תפתח פה. אוקיי. את זה אני צריך בחזרה, אם תוכל להביא לי יותר מדי מנה חמה לאחרונה. אני אסתום לך את הפה שלא תוכל לאכול יותר מנה חמה. לא, אני אוהב מנה חמה, אני מכור. אתה בחור? אני אעשה לך שלא תהיה בחור יותר. זה הטיפול שלי. אתה דופק מכה אחת לפה, פאק. שיט, רגע, טעות. ככה זהו. אתה רואה, קמת? אתה כבר לא מכור, אתה מכור? כן. יופי, טיפלתי בך. זה יעלה לך דיימונד אחד. קח צמר. אוקיי, סוף סוף אפשר לבנות פה את המקום. איזה דוקטור מוזר. תודה דוקטור שעזרת לי. על מה? על זה שעזרת לי. נכון. ברור, אני הרופא הכי טוב בעיר. תודה רבה דוקטור. אני אבוא לבקר עוד. יופי, לך. כן. אוי, שלום, ביקרת כבר אצל הדוקטור? כן, ביקרתי, אבל אתה קח תשלום. שנייה. מה? נקיניו, איך הגעת לפה? אני תמיד הייתי פה. תודה לדיימונד. בוגד. ואז אחרי שהשניצל אמר ביי לשניצליה, הוא קפץ מההר ומת. נקיניו, אתה מסטול? מה יש לך? כלום. לך לרופא, הנה, הוא ממש שמה. אוקיי.